מה עושה הבן אדם שעכשיו התחתן? אתה יודע מה? אפילו דילמה של חוזרים בתשובה עוד יותר גדולה. חוזרים בתשובה שאין להם מסורת אבות. יש, הם לא נחשפו אליה. יש לי חבר חוזר בתשובה, הוא אומר לי, אני מעצב לי את המנהגים מההתחלה. תשמע, זה דילמה קשה. אני, כשאני בדילמה, עוצם עיניים, חושב מה אבא שלי עשה. עמד בהנחת תפילין של ראש, לא עמד, נזכר, זה אפילו לא פותח ספרים. מה עושה חוזר בתשובה? יש לי סיפור, אשכח סיפור מכונן. זה ביום הכי סתמי שבעולם, המזכירה, הייתה אצלי מזכירה פעם, נכנסה אליי ואמרת לי, הרב, יש לי שאלה שואלת אותך. ואתה מצפה לשאלות של בשר וחלב, שבת, זה. ואז היא אומרת לי, הרב, יש לי שאלה ככה שהרבה זמן מנקרת לי בראש, אנחנו ספרדים או אשכנזים? אני מנסה לקחת, קוראים לה אופרט, חנה. אבל אני מנסה לזכר, כן, משפחת לוי. לוי, לוי, מאיפה באתם? אני אומר, אנחנו מצפת. אבל אני אומר, לא, כאילו, ההורים וזה. אומרת לי גם צפת. צפת, אני רגיל, יש פה אנשים, 5 דורות, 7, 10 דורות, מירו ספרד. אומר, לא, לפני, היא אומרת לי מצפת, כן, מפקיעין. אבל הראשונים מאיפה באו? היא אומרת לי מפה, מארץ ישראל, כאילו לא עזבנו את הארץ מאז חורבן בית שני. היא אומרת לי, את זה אתה יודע, אתה מקבל כזאת צמרמורת. אני אומר לה, כמו זינת, היא אומרת, כן, גם אנחנו היינו פה, מבית שלא עזבנו, מבית שני. אני כולי בהתרגשות, אבל היא ככה ממוקדת בשאלה, ואומרת לי, טוב, אז אנחנו ספרדים או אשכנזים? אני אומר לה, לא זה ולא זה. אמרתי, אז מה אני? כאילו, כן. מבוהלת קצת. אני אומר לה, מה זאת אומרת, מה את? אני כולי, אתה יודע, אני כולי בהתרגשות, והיא שואלת. תגדיר לי כבר זהות, כן. אני מסתובב בלי זהות. כן, אני אומר, את ישראלית. כן, אבל בסדר, אבל איזה... אמרת, בא לך אשכנזי, את תנגיד. קיבלת. את מסודרת. אבל בכל אופן, האחים שלי, אני אומר, תקשיבי, זה שההורים שלך עברו, שלך לא עברו ברוך השם, אבל ההורים שלי נגיד עברו בעיראק, אין לי שום דבר עם סדאם חוסיין, ושצד אחר שלי עבר במרוקו, אני שום דבר אין לי עם חסן מלך מרוקו. אני מלמד את התורה של בן איש חי, אני מלמד את התורה של בבא סאלי, אני מלמד, אני כאילו ספוג באור שלהם, אבל זה לא עושה אותי, אין לי שום סנטימנטים לשום מקום. לאדמת עיראק. לאדמת עיראק. זו הייתה שיחה בינינו, ואני זוכר שמיד אחר כך הייתי צריך להעביר איזושהי שיחה לקצינים באבואב. הכנתי איזו שיחה מפונפנת כזאת, אבל הייתי כל כך אחוז בשיחה הזאת, כי זה היא שאלה אותי, אבל זה בסוף כאילו נגע בי. שאלתי את עצמי. כמו שאשתי העובדת סוציאלית אומרת, איפה זה פגש אותך? איפה זה פגש אותך? אז פגשתי בעצמי, ואני ככה בא לקצינים, מספר להם, לקצינים האלה את השאלה, שאלו אותי, ומה הייתם עונים לה? אז אמרו לי, מה זאת אומרת, את ישראלית? ומה אתם? אנחנו גם ישראלים. וכל כך הייתי שמח מהתשובה שבאתי הביתה, אספתי את הילדים שלי, אמרתי להם, תקשיבו, אתם לא פולנים. יש לי בשורה. יש לי בשורה. ולא עיראקים, ולא מרוקאים. הילדים שיותר ספרדים ממני, כן? הם באים הביתה את כל הפיוטים של הזה. ניגע בזה, שזה קורה משהו לדור הזה. בטח. אמרתם, אתם, אנחנו כולנו ישראלים. זה שעברנו פה, באמת אני חושב שזה נכון. זאת אומרת, בחיים יש לנו מבט. איך אתה מסתכל על הדברים, כן? אז אם אתה מסתכל על דברים נכון, אתה מזהה בעצמך
את המקום הישראלי. אני פה, אני מחובר לרבי שמעון, לפני הגלויות. אני מחובר לאבות, אני מחובר אז אם כך, כל תפקיד הגלות, אפשר לשאול, הוא מיותר. ברור, עונש, אחי. עונש. שנייה, מה זה עונש? אבל גם כשהקדוש ברוך הוא עשה הסכם עם אברהם אבינו בברית בין הבתרים, הוא אמר לו, עוד יעבדו ויענו אתכם 400 שנה. זאת אומרת, הרי זה לא היה עונש על כלום. לך תחילה. אתה אמרת לי עוד לפני שחטאתי בכלל, אני הולך לעבוד במצרים 400 שנה. יש לזה תפקיד. נכון. יותר מזה, אני אספר לך הרב. פעם הייתי באיזה פאנל עם... גם בנושא שיח הדתי, לאן זה הולך, אני שם את זה בסוגריים, זה בכלל מרתק איך השיח הזה חזר ממקום אחר. פעם זה היה פנתרים שחורים, זה היה, די, תפסיקו לצעוק, זה שלוחיות, היום זה מגיע ממקום מלומד כביכול, אולי לא כביכול. שיח מרתק, לדעתי יש לו מקום. ובפאנל הזה ישבתי עם קובי עוז, קובי עוז, הסולן של להקת טיפקס, ומישהו שאל אותו, תגיד לי, עזוב אותי עכשיו מכל השיח הזה, מה זה מעניין? איפה היית? שמה היית? כולנו פה בישראל. עזובתי מהשטויות שלכם, אנחנו ישראלים. אז קובי עוז ענה לו תשובה מרתקת, לדעתי. הוא אמר לו, אתה היית מוכן להיכנס לקולנוע, לתחילת הסרט, לצאת ולחזור בסופו? אני רוצה להיות בקולנוע לאורך כל הסרט. לראות את כל התפתחות הסרט. והתשובה הזאת הייתה לדעתי מרתקת. אנחנו עכשיו נקרא לזה ברגעים המדהימים של הסרט, של סוף ההתחלה שלו, או תחילת הסוף. מי מאיתנו מוכן לוותר ולראות את כל הסרט? בשום אופן לא. אתה לא היית מוכן לוותר. ברור שזה. אז יש לו תפקיד. יש תפקיד לא במקום שאני נותן האדרה לגלות. אני יודע, מפני חטאים גדולנו מארצנו. אני... יכול לכרוע אפיים ברך, כשאתה מספר לי על הבבא סאלי, או על רבי יעקב אבוחצירא, ככל שאתה לומד יותר, אתה פשוט מתפעל מהגודל, אור החיים הקדוש. אתה יודע, אני לפעמים, רק להגות השם שלו מבחינתי זה התרגשות. אותו דבר, מבחינתי. רבי מנחם מדל מויטבסק, ככה אומרים, לא משנה. אבל גם אני לא בדיוק יודע להגות את הצליל הנכון של המקום שממנו הגיע, זה בכלל לא מעניין אותי. זה דמות, כששמעתי שהבבא סאלי היה עושה לו הילולה, והוא לא היה מוותר כל שנה לעשות לו הילולה, אתה יודע, זה כל כך... וואי, זה כל כך אמיתי, כל כך... שמעתי פעם סיפור, שפעם ערב אחד בהילולה שלו, הוא לא הרגיש טוב, ובשעה 2 בלילה הוא קם, ואומר לאשתו, ההילולה הערב של רבי נחמן מנדל, מה נעשה? היא אומרת לו, 2 עכשיו, מה תעשה? היא אומרת, תפתחי שולחן. אז היא, טוב, פתחה שולחן, שמה חי סלטים, כמו שאומרים, והיא אומרת לנו, בשביל מי זה? הוא אומר, חכי, שהכל יהיה מוכן, שומעים דפיקות בדלת. היא אומרת, תפתרי, היא פותחת, היא רואה שם איזה אוטובוס של חסידים, כולם ככה בהלם. היא אומרת להם, כנסו, שולחן מוכן. היא אומרת, אמרנו, לא, סליחה, כבוד הרבנית, לא באנו להפריע באמצע, שמה באתם? באנו רק נשק פה את המזוזה. אמרנו, עוברים פה ליד נתיבות, נשק את המזוזה. אמרה, לא, אתם מוכנים, יש פה הילולה של פרי הארץ, יותר קל לומר. נכנסו, הייתה הילולה, הייתה שמחה גדולה. את הסיפור הזה שמעתי מהרב סטאבסקי. כי זה באמת אותה נשמה. אותה נשמה. מי שמכיר את החיבור שהיה בין הבבא סאלי לבין הרבי מחב"ד. נכון, כן. זה פשוט, אתה מרגיש, זה שזה מדבר באיזה, זה מדבר במרוקאית, זה בכלל איזה רלוונטיות. גם החליפת מכתבים ביניהם, אתה רואה איזה כבוד. מרתק. איזה כבוד. זה אותו תורה, אז הוא עבר מפה, והוא אמר מפה, מה זה משנה? ברור שיש את, יש את, את האמירה המיוחדת שבאה מפה, את האמירה המיוחדת שבאה מפה, וזה בדיוק הסיפור של יחזקאל, שלוקח את כל העצמות ומחבר אותם, ועושה אותם הוויה אחת. אז מה אותה ישראלית צריכה לפסוק בהם היום? הישראלית,
קודם כל, אני במו עיניי רואה איך היא מתחברת. מי שמסתכל על עולם הישיבות, רואה איך עולם הישיבות צמח ברובד אחד, והתפתח עם הרובד השני, ובסוף זה הפך להיות איזשהו משהו שהוא... ממש העצמות המתחברות וה... למרות שיהיו שיטענו שקולם לא נשמע בעולם הישיבות. לא, ממש לא. ממש לא. אני חושב שזה ממש לא נכון. אתה רואה שהיום הלימוד בישיבות הוא מורכב ו... מאוזן? בטח. הוא מביא את הקולות המגוונים? בוודאי, בוודאי. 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 אתה יכול להגיד עם יד באמת על הלב שישיבות, נקרא לזה בציונות הדתית, יש עכשיו לימוד סביב הלכות לפי גישתו של הרב משאש, לפי פסיקותיו של הרב משאש, כמו שיכול להיות כזה לפי פסיקות אחרות. קודם כל, הקול הזה של, נגיד, אם אתה מדבר על הצד, נגיד, של המרוקאים, הפסיקות של הרב משאש הם היום רק תוצאות תאוצה. זאת אומרת, זה בצמיחה אפילו מועצת, אפשר לקרוא לזה. שאנחנו מסכימים שזה מבטא, זה כנראה צעקה פנימית. שהייתה, אתה מעיד על עצמך שהילדים שלך יותר ספרדים ממך. לא מתוך התרסה, מתוך רצון לחשוף משהו שכנראה לא נחשף עד עכשיו. נכון, אבל... אבל אבא שלי שלח אותי לישיבות אשכנזיות. למה? כי עולם התורה בדורות האחרונים עבר לשם. צריך לזכור, לפני 100 שנה, 90% מעם ישראל היה באירופה, ברוסיה. 10% בלבד, אפילו פחות, 7% היו במה שנקרא ספרדים. היה תקופות שזה היה הפוך. כן, לפני נגיד 500 שנה, 600 שנה זה היה הפוך. נכון. זה שוזו תנודה כזאת. יש לוודאי משמעויות היסטוריות. כדי שאני אוכל לחבר, אני צריך לקבל את שני המקומות. אז מהבית קיבלתי את התורה של אבא, ושל כל החכמי הספרדים, החלבים, העיראקים, המרוקאים, ובבית המדרש קיבלתי את העולם האשכנזי, ואני כל כך שמח שככה עשו לי, שאני היום מרגיש שאני בעצמי, יש לי את שניהם, וציידים שזה עוד יותר, ואני חדים... זכית, לא כולם, אנחנו קוראים לו אביהם של ישראל, אבל לא כולם הוא האבא הביולוגי שלהם, אז אתה זכית שבבית אחד קיבלת גם את זה, גם את זה. מה עושה הבן אדם שעכשיו התחתן, אתה יודע מה, אפילו דילמה של חוזרים בתשובה עוד יותר גדולה. חוזרים בתשובה, שאין להם מסורת אבות. יש, הם לא נחשפו אליה. יש לי חבר חוזר בתשובה, הוא אומר לי, אני מעצב לי את המנהגים מההתחלה. תשמע, זה דילמה קשה. אני, כשאני בדילמה, עוצם עיניים, חושב מה אבא שלי עשה. עמד בהנחת תפילין של ראש, לא עמד, נזכר, זה אפילו לא פותח ספרים. מה עושה חוזר בתשובה? אנחנו בתהליך של צמיחה. וגם חלק, ולפי דעתי, בעלי התשובה הם לא רק באים ללמוד מאיתנו, הדוסים מבית. הם מכניסים... את שלהם. בטח. דם חדש. חשיבה חדשה, התעוררות, התנערות אפילו. בריאות חדשה. כל אחד יכול לראות איזה בריאות הם הכניסו בעולם הדתי. אבל כן, זה חלק מתהליך שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו. חלק מתהליך החיבור העצמות, וזה לא תהליך של רק לאסוף. זה לא שקדוש ברוך הוא אסף את העצמות, אמר, אוקיי, יש פה שלד, שלום, הלכתי. אחרי השלד זה יש לא רק אור וגידים, אלא ונפחתי רוחי בחיים וחייתם. זאת אומרת, אחרי האיסוף הראשוני, יש תהליך התחיות. אנחנו היום, אני חושב, בתהליך ההתחיות. עדיין יש איסוף, עדיין חצי מעם ישראל בגלות. יש אידיאל שכל עם ישראל יהיה פה? בטח. זאת אומרת, הקולות שבאים ואומרים, יש לנו ערך בכך שיהודים נמצאים בארצות הברית, כי הם לוחצים על השלטר של העולם, הוא קול שאתה אומר, מבחינתי מחר שכולם יעלו על מטוס ויבואו לפה. לא יודע, אני לא יודע, אתה אומר מחר, כי יש פסוק אומר, ואתם תלוקטו לאחד-אחד בבית ישראל. טיפין. כי לא בחיפזון תצאו, בנוסף לטלכון. אנחנו במאה שנה מתאספים פה, כן? לפני 100 שנה היינו פה 0.5% מעם ישראל. עכשיו אנחנו 46%. זה תהליך. לרב יש גם ספר בנושא הזה לאחרונה, נכון? שנכתב על עובדות, נקרא לזה, נבואה מול עובדות בשטח. גרפים מול פסוקים.
זה לא שם הספר, אבל זה התוכן שלו. כאילו, מה הנבואה אמרה, ואיך זה מתממש. אם אתה מדבר על עלייה, שזה הבסיס של כל תהליך של גאולה, ככה התורה מתארת אותה בדברים, בדברים, פעמיים, שלוש, כך כל הנביאים מתייחסים כקיבוץ גלויות, גם בתפילה אנחנו מתחילים בקיבוץ גלויות. אז זה הבסיס, ואתה רואה את התהליך, זה תהליך עקבי שכבר 100 שנה מתפתח. היינו 0.5%, אמרנו ל-5% בקום המדינה, תשח. 20% בששת הימים, היום 46%. זה תהליך, אז גם העתיד יהיה כזה, זאת אומרת, אסור לעשות אידיאליזציה של הגלות. זה לא נכון. כאילו יש לנו משפיענים שם, וטוב שישארו שם. זה טעות גמורה. בוא נאמר, אנחנו מחויבים למה שקדוש ברוך הוא אומר, זה טעות שטעו בה הרפורמים. הרפורמים הרי לפני 150 שנה, מחקו מהסידורים, תקע בשופר גדול לחירותנו, בני ירושלים, אמרו שזה לא רלוונטי מבחינתם. התפקיד שלנו כעם סיים את תפקידו בארץ ישראל, תפקידנו להיות מפוזרים בין העמים ולהפיץ את הבשורה של האחדות, התתתם ולמוסר. בפועל, הרי זה לא עבד, זה עבד הפוך. הרי הם דיברו על להפיץ את תורת השם בין העמים, רובם בסוף, או הם או בניהם התנצרו, התבוללו. כן. זאת אומרת, זה עבד הפוך. התפקיד של עם ישראל זה להיות בארץ ישראל, ומפה להביא ברכה לכל העולם, לא לאכול את העולם. ואין מה לחשוש לכל השפעה כזאת או אחרת במוסד כזו או אחר בעולם. זאת אומרת, טוב שיהיה לנו משפיענים בהנהגה בארצות הברית, וטוב שיהיה לנו משפיענים. זאת אומרת, כל גאווה כזאת למעשה, אתה אומר, היא גאווה מיותרת. כאילו, היום כשבאים ואומרים, וואו, תראו, יהודים נמצאים בעמדות מפתח בארצות הברית, בפה, היועץ של טראמפ הוא כזה, והבת, תבוא, תגיד להם, זה הכל שאתה למעשה מוציא פה. אתה אומר, חבר'ה, זה יפה, זה מכובד. ברור. לחלוטין, לחלוטין. אין שום, זה ברור לחלוטין. זה פסוקים מפורשים בכל הנביאים. אבל זה לא שאנחנו אומרים לא להיות מביאים ברכה לעולם. אנחנו אומרים להביא ברכה לטראמפ, ולהביא ברכה לרוסיה, ולהביא ברכה להודו, ולהביא ברכה לסין, וגם ארצות, וגם לאירופה, להביא ברכה לעולם. אבל היום זה ברכה כלכלית, חקלאית, מדעית, טכנולוגית. אבל זה הכל כאילו הקדמה... לברכה רוחנית גדולה. בדיוק, לברכה ערכית. אז סבא שלי, אני זוכר שהייתי בחור צעיר, בחור ישיבה, למדתי במרכז. במרכז הרב, כן? כן, במרכז הרב. אני זוכר, זה היה שבת אחרי הצהריים. אמרו, אני רוצה לראות לך משהו. היה לו כזה ארון ספרים גדול בסלון שלו. אמרו לי, ספר, אתה מכיר את החכם הזה והזה? אמרו, ספר, פותח, מדפדף. אמרו, היה רב במרקש. מניח לשולחן, ומוריד עוד ספר. זה היה חכם ממקנס. מראה לי, זה, ככה מוריד ספרים, ואתה יודע, השולחן כבר נהיית ערימה של ספרים. אני, מה שזוכר מהאירוע הזה, זה לא את השמות, רק את הערימה אני זוכר. איך כל השולחן, כל הארון מתרוקן, ואיך השולחן מתרוקן. ובסוף כאילו פתח לי פתח להבין, כאילו מה הוא רוצה לעשות, להגיד לי. תראה, יש לך, באיפה באת? תכיר את העולם שהאמן הצמחת. וזה היה חשוב לי מאוד, מאוד חשוב לי. אני עד היום זוכר את זה, אני יכול לספר לך את זה, אני כבר לא יודע כמה שנים זה קרה. אבל הרבה מאוד שנים. זה בוודאי חשוב. אבל לא במקום של מלחמה, במקום של... איחוד כוחות. בטח, לחבק. כי הלוחמות הזאת, אני לא עושה טוב, לא עושה לי טוב בכלל. זה נראה לי מה זה בחיינות. במקום הזה שאני מכיר את העוצמה שבאה מפה, את העוצמה, אתה יודע, את העוצמה של המשפחה שלי. כשאבא שהתחתן עם אמא שלי, זה היה היסטוריה, עיראקי ומרוקאית, איך הולכים יחד? אבל אבא שלי למד אצל הסבא של אמא שלי. הוא עיראקי שלמד אצל הרב יוסף שלוש. ממנו למד את העוצמות ולמד גם כן אצל הרב יונגרייז. מהידה חריידיס. כן?
ברוך השם, זה ירושלים, מה? מה זה ירושלים? שלם. יש חוברה ליחדיו. אמן. תודה.